באתר מדרג מדורגים נגרים לבניית מטבחים ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים. שלום, אני יוסי הנגה, היום נדבר על מגירות נשלפות. מגירות נשלפות מותאם לארונות חלק תחתון ומזווה עומד. הכי מומלץ למגירות טריקה שקטה, כי זה מגירה שנושאת 35 קילו למגירה ואפשר להמיס אותה בדברים, וזה יותר נוח ללקוח בפתיחה ובסגירה שלה. מגירות נשלפות לא ניתן להרכיב במטבח פינתי, אלא אם כן הלקוח מחליט שהוא מוותר על פינה של מטבח, ואז עושים בפינה בצד ימין ובצד שמאל שלה מגירות נשלפות, ואז הפינה של המטבח נאבדת מבחינת אחסון. מתי לא כדאי לשים מגירה נשלפת? בארונות עליונים. זה לא נוח ולא כדאי. בארונות תחתוניים ועם יחידת מזווה שהגובה של המגירה האחרונה תהיה בגובה 1.20 מטר, שיהיה נוח ללקוח לשלוף דברים ממנה. כל שאר המדפים אמורים להיות מדפים קבועים לפי מידת הצורך של הלקוח. מומלץ להכין את המגירות טריקה שקטה מחומרים איכותיים, מחברה ידועה, שיהיה אבא ואמא למוצר ואחריות למוצר, והכי חשוב זה תחתית סנדוויץ' ולא תחתית MDF. ברגע ששמים תחתיות MDF, אז הלקוח ייקח סיר ויש בו טיפה מים, והוא ישים את הסיר במגירה, אחרי זמן מסוים יהיה בועות לתחתית של המגירה. אני ממליץ על מגירות טריקה שקטה עם תחתית סנדוויץ', שהתחתית סנדוויץ' אמורה להיות דו צדדי פורמייקה, שלא יתפוס בטן בהמשך הזמן ויעשה בעיות למגירות הנשלפות. באתר מדרג מדורגים נגרים לבניית מטבחים ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים.